מהי פקודת הקמה של צה"ל, אתה יודע? לא. תתבייש לך, ואתה מדבר איתי על ביטחון. איך זה לא עשית עבודת בית? הזהרתי אותך בטלפון. זה סיפור אובססיבי של אהבה נכזבת. איש שהמולדת שלו בגדה בו. הוא היה מפקד חיל האוויר, תעשיין ביטחוני, נביא זעם, אבל חלומו הגדול לא התגשם. כבר מזמן לא השתתפתי בתמונה הקבוצתית. בשנת 2002, בני פלד, רגע לפני מותו, עדיין שואל אם ומתי תוקם סוף סוף מדינת ישראל. השחטת את חייך לשב? כן. בשביל היהודים פה? כן. כי אין לי יותר תקווה שמי שהם יקום וימרוד ויחליט שהוא לא רוצה את מה שיש, הוא רוצה מדינה. חודשיים לאחר פרוץ האינטיפאדה, אני מגיע לביתו של בני פלד לרעיון האחרון. הוא סובל ממחלת ריאות קשה, אבל צינורות החמצן אליהם הוא מחובר אינם מפריעים לו להיות צלול, תוקפני ובוטה. את הרעיון הוא מכנה צוואה. אני לא מצטער, כי כל הזמן חשבתי שאני בונה אבן בניין למדינה שבדרך. גם כשהבנתי שזה לא מדינה, החלטתי לנקוט באותה דרך שנקטתי כשגמרתי את הגימנסיה, והלכתי לעשות שנת שירות בנוטרות. שאלו אותי, למה הלכת? אמרתי, אמרו לי שזה אבן בניין למדינה שבדרך. אמרתי, גם חיל האוויר זה משהו בשביל מדינה בדרך. רק אחרי שעזבתי את חיל האוויר, התברר לי שזה לא מדינה בדרך. אפילו לא בדרך. כקהילה יהודית, יש לה הישגים רציניים? מוצלחת. ציון 9.5-10. עוד לא הייתה בהיסטוריה היהודית בקהילה כל כך מוצלחת. שולטת על כל כך הרבה שטח, יש לה כל כך הרבה תושבים, יש לה רמת חיים כל כך גבוהה, כן? והיא מצליחה להכיל את התושביה מה שהם רוצים. כולם סביעים, כולם שמנים, כולם בוכים כל הזמן, כולם חיים על נדבות, ואלה שלא רוצים ללכת על נדבות, הולכים ועושים הנפקות בארצות הברית, יושבים בסיליקון ואלי, כל יופי. כקהילה יהודית, אחת המוצלחות. בדרך כלל אני משמש עבורו סק אגרוף. סופג את התובנות המדויקות, את הקללות המתוזמנות ואת הבוטות המדודה. הוא צועק עליי כאילו הייתי השגריר הרשמי של הפרויקט הכושל המכונה מדינת ישראל. שכחת איך התנהג השלטון היהודי ערב ששת הימים? בן כמה היית אז? הגמגום של אשכול? 15. שפחדו ש... או, הולכים לחנוק אותנו, השואה הבאה בדרך. אני כותב את כל הדברים האלה, יום אחד זה יצא. אתה סיפרת לי שפרס ביקר אצלך בבסיס. סיפרתי לך גם על הרב שבא להודיע לחיילים שלי שאם מדינת ישראל תובס זה עוד לא סוף הסיפור של העם היהודי. ומה אתה אומר על זה? אמרתי כבר אז. אמרתי שאני לא עם יהודי. אם ככה אני לא עם היהודי. ואמרתי לו, אם עוד פעם הוא יופיע במקום שבו אני מפקד, אני ארצח אותו. היום אתה עם היהודי? לא, אני לא. אתה מרגיש שזה אחדות גורל עם מישהו יהודי בארצות הברית? אין שום קשר בינך לבינו? לא. רק אם הוא יגדיר את עצמו כאחד שרוצה לחזור ולהיות אזרח במדינה עברית, חילונית ודמוקרטית ובארץ ישראל. אילו היינו מדינה ריבונית, במצב הקיים היום, בכושר הצבאי, העליון שלנו בזירה, כבר היה לנו שלום לפני 15 שנה. 20 שנה. היו לה 4 הזדמנויות לשלום, ולא נקטנו בו, כי אנחנו לא היינו מוכנים להקריב טיפת דם אחת כדי להשיג הישג מדיני כלשהו. מדינת ישראל מעולם לא הפעילה את הכוח הצבאי העדיף שלה כדי להשיג הישג מדיני כלשהו. אף פעם לצהל לא הייתה מטרה מדינית בהפעלתו, רק מטרת קנדון, למנוע איידס. יש דרך להגיע להסדר מדיני בלי כוח צבאי? לא. למה? למה שהשני יסכים, אם אין עליו שום איום? אם הברירה היא לא להסכים ולא יקרה לך כלום, למה שיסכים? העובדה שיש לך כוח צבאי לא מספיקה, צריך להוציא אותה מן הכוח אל הפועל? צריך לדבר. צריך לקום ולהחליט מה אתה רוצה. ולהגיד לו, זה אני רוצה, מה אתה רוצה, אם לא נגיע להסכם, תהיה מלחמה. שומעת פעם את היהודים אומרים את המשפט הזה? אם לא תסכים איתי על משהו, על מה שנתפשר, תהיה מלחמה. הצד השני כל הזמן אומר שהוא במלחמה מאז 49. אתה אומר, לא, זה ביטחון שוטף, זה אינטיפאדה. נע באוזן. לך אין פתרון צבאי ולערפאת יש? איך זה יכול להיות?
אתה יכול להראות לי איזשהו הסכם מדיני בעולם, במאה השנים האחרונות שנחתם, ללא שהיה איזושהי הכרעה צבאית לפני זה? תראה לי אחד. למה אתה אומר שאין פתרון צבאי? תגיד שהפתרון הצבאי הוא לרעתך. אתה תובס, אז כדאי לך לוותר. אם תובס, תיכנע. אם אתה חושב לנצח, תעיז. אז הצד השני יתפשר איתך. ככה עושים מדינות ריבוניות. פלד דוחף אותי לתפקיד היהודון המבוהל. חף מריבונות, משועבד לחרדות ופחדים, יהודון שהחזון הציוני החמיץ אותו. אם הייתי מבקש ויזה למדינת האם תרצו של פלד, הייתי נדחף על הסף כסחורה פגומה. אתה לא יכול להיות אזרח של מדינה ריבוני בלי להתחייב להגן על מדינתך עד מוות. שמעת פעם צרפתי אומר אין לי מדינה אחרת? כן. הם לא אומרים את זה, רק פה. איך תשאל? זה לא צריך להגיד. לא, אבל כאן אומרים את זה. סימן שיש, סימן שפה יש אלטרנטיבה. הם שרים את זה, אבל האמת עם הרגליים הם נוסעים ללוס אנג'לס. לא, אז אני אומר, יכול להיות שפה מרגישים שיש אלטרנטיבה. צרפתי מרגיש שאין לו אלטרנטיבה. הוא לא אומר אין לי מדינה אחרת. תסלח לי. צרפתי לא עושה את זה מפני שאין לו אלטרנטיבה. הוא יכול תמיד לרדת לקנדה. והאיטלקי יכול לרדת לאיטליה, לארצות הברית. אל תגיד את זה. הוא עושה את זה בתור בחירה. הצרפתי גאה להיות צרפתי, גם עם הבריטוני. אבל אין לו שיר כזה. מה? אין לו שיר כזה. מי אמר לך שאין לו? בדקת? אני בטוח שאין. אז לך תבדוק. לך תבדוק אם יש שיר, אני גאה להיות צרפתי. מי ששר כזה דבר זה מי שיש לו אופציה להיות אולי בעל ארץ אחרת. תפסיק להתפלסף, אתה מדבר שטויות. זה לא נכון. תגיד, מה עשית עם המשפט המפואר שנקרא טוב למות בעד ארצנו? מה, הוא אידיוט הוא אמר את זה? הוא אומר, טוב שיש לי ארץ למות בעדה. היום אתה שואל בן 18 אם יש איזשהו ערך שהוא מוכן למות בעדו, אין דבר כזה. הוא מוכן שיהרגו אותו, אבל לא ביוזמתו. הוא מוכן ללכת לאושוויץ, זה לא הוא עשה, הרגו אותו. רצחו אותו, אבל הוא ללכת להרוג ולהרג? לא. חשבתי שכישראלי סבעתי כבר קרבות ועצמאות, אבל פלד בשלו. אם לא ריבונות, אז גטו. הלחימה על עצמאות וריבונות נמשכת כל זמן שאתה בא לבית ויש לך שכנים שרוצים לחתוך לך את הגרון ולא מסכימים מקיומך. אז אתה כל הזמן נלחם, מה יש פה להתפלא? אבל אם אתה רוצה להיות קרצייה, אתה יכול לעבור מכלב לכלב. אתה לא צריך להילחם שהכלבים ילחמו. זה מה שהיהודים רוצים. רוצים גבולות מוכרים ופתוחים של הגטו שלהם. זה שווה משהו? אפשר לבטח קהילה יהודית בלוידס. ראינו כבר מה זה עזר, הרבויות האלה ערב ששת הימים, כשהאמריקאים שלחו את אבן כבן ימת, ואמרו לו, young man, there comes a time in the life of every nation where it might make its own decisions. אנחנו לא יכולים לממש את הרבויות שנותן. זה לא רציני, זה לא הזמן. תבין, הוא הבין, תחזר עם הזנב בין הרגליים. אין אף מדינה בעולם שיש לה הרבות של מדינות אחרות. פולניה היה לה הרבות של אנגליה. מה זה עזר לה? לצ'כיה הייתה הריבות של אנגליה, בצרפת, מה זה עזר לה? אתם, מה איתכם? אתם לא חיים בעולם הזה בכלל. זה בכלל לא נכון. העובדות הן אחרות. כשיום כיפור הייתה מלחמה נוראית, לא היה ולא נברא בכלל. מה, זה שנפלו 3,000 איש זה לא מלחמה נוראית? היו צריכים למות על פי הסצנריוס של צה"ל, בתרגילי מטה שעשינו ב-71, 8,000 הרוגים, ו-20,000 פצועים, ו-10,000 אבדות באוכלוסייה האזרחית. כל זה לא קרה. ומלחמה 30 יום, לא 12 יום. והמלחמה הייתה צריכה להיערך, ואת האויב היה צריך לכבוש את כל הגדה, עד גב ההר, את רוב סיני, רוב קדמת סיני. סליחה על חוצפה, אבל זה נשמע כאילו אתה מאוחזב שזה לא קרה. אני חושב שזה מה שהיה צריך לקרות ליהודים, כדי שיבינו שגם ממצב כזה אפשר להיחלץ עם ניצחון. בסוף התרגיל, אחרי 30 ימי לחימה, בלי רכבת אווירית אמריקאית, ישבו שתי אוגדות מסביב לדמשק, שתי אוגדות מסביב לרבת עמון, ו3.5 אוגדות מסביב לקהיר. והיו לנו 8,000 הרוגים ו-20,000 פצועים. בתודעה ההיסטורית שלנו, זה נרשם ככישלון.
ושתו שמפניה. זה שהפכתם את יום כיפור לכישלון, זה כל כך יהודי, כל כך נבזי. לא רק שדפקו אתכם בשבת, לא רק ביום כיפור. כל הלחימה נערכה על 8 קילומטרים מהתעלה, כן? על כלום קילומטרים בגדה, מפני שהחוסיין לא העיז לזוז, והסורים הצליחו להגיע לנפח, והברחנו אותם בחזרה, ובלענו מהם חצי מהשטח דרומית לדמשק. קראתי בכמה ספרים על מלחמת יום כיפור, שמפקד חיל האוויר דאז, אמר לשר הביטחון או לרמטכ"ל, שאם תימשך השחיקה הזאת, עוד כמה ימים... אני כתבתי על זה, אבל... אתם כל כך שקועים בשקרים שלכם, זה משהו. תשמע, כשהלך להיות דיון בצורה של הממשלה, אם כן לחצות את התעלה או לא, בפעם הראשונה, דדו נשאר לבד. כי היו אלופים במטה הכללי שרצו להיכנע כבר אז. אמרו, אסור לחצות את התעלה. זה יהיה אסון. מי זה האלופים האלה? לא אגיד לך. למה? ככה. למה אתה לא אומר? הם עוד חיים. אז מה? צריך להרוג אותם. אז תגיד את השמות שלהם. לא רוצה. למה? לא רוצה, תברר לבד. לא, אני לא מבין, אני מתעקש לזה, למה אתה לא רוצה? לא אגיד לך, אתה יכול להתעקש עד מחר. מה? לא אגיד לך. בקיצור, דדו נשאר מבודד, דיין ישב על הגדר, לא רצה להביע דעה, כן לצלוח, לא לצלוח, זה הבעיה צבאית, הוא אמר. בעיה של הצבא. הלכו לדיון אצל גולדה, בשולחן הממשלה, בחצר, בגן השושנים. הוא אמר, מה לעשות? אמרתי לו, שמע, אני יכול לעזור לך רק בדבר אחד. שאם הם ידחו את הצליחה, שעליה הולכים לדון, אני יודיע שאם הם דוחים הרבה את הצליחה, חיל האוויר ירד לרמת מטוסים, שאחרי מספר כזה, יהיה קשה לתת סיוע מסיבי לחציית התעלה. את זה אני יכול לעשות בשבילך. אז הוא שאל, מה הקו? אמרתי, 220 מטוסי קרב שמישים. באותו זמן שאמרתי לו, היה להם 380 מטוסי קרב שמישים. אז כל הסיפור הזה שמפחד חיל האוויר הודיע, שחיל האוויר נשחק וזה, נכון, אני אמרתי את זה. בשביל לעזור להם לקבל החלטה. זה כתוב בפרוטוקולים. תגיד לי, היום צה"ל רלוונטי לאיומים שקיימים על הדבר הזה שנקרא ישראל? כן. לא במלחמה. במלחמה הוא צריך להתארגן יותר טוב מאשר במלחמה הקודמת. אז למה הוא טוב? הוא טוב לביטחון שוטף. תשמע, הוא טוב אפילו כשהוא לא מאורגן. למה? כי האויב שלנו כל כך גרוע, שגם אם בלתי, בלי ארגון, אפשר לדפוק אותו כמו ביום הכיפורים. יש איום קיומי על ישראל? לא. בשלב זה לא. מי יתקוף אותנו? על פי פלד, האנרגיה שאינה מושקעת בבניית המדינה מנוצלת לטיפוח חרדות ופחדים עתיקים. בישראל יושבים 7,000 איש, כל הזמן מאזינים, מתי הפורעים יבואו לגטו? במקום שהאויב יושב ויחשוב, מתי היהודים באים? הם לא מפחדים שהיהודים יבואו. היהודים לא יבואו. הם עסוקים בהפצת תסביכי הרדיפה שלהם כייצוא ביטחוני, בעיקר לגדולה בבעלות בריתנו. מה במלחמת המדבר? הם הגזימו קצת בכוח שהם צריכים, כי הגנרלים שלהם גם הגזימו בכוחו של סדאם חוסיין, עשו ממנו מפלצת, כי אנחנו עזרנו להם. אבל מה, גם הם היו כאילו אוסף של קהילות לא ריבוניות שלא פחדו? לא, הם עשו הערכת מצב צבאית גרועה. ממה זה נבע הערכת המצב הצבאית הגרועה? מאיתנו. מה הכוונה מאיתנו? אנחנו עזרנו להם להעריך. אנחנו סיפקנו להם מודיעין? אנחנו עזרנו להם להעריך שזה איום נוראי. כשהמדינה עדיין בדרך, גם הצבא שלה, שנראה פעם אלתור חינני ומנצח, מצטייר היום כפלונטר בירוקרטי עם רישיון להרוג. הסבא זה שר הביטחון. הבן שלו זה הרמטכ"ל. הרמטכ"ל זה בכלל לא מפקד, זה ראש מטה. שמעת באיזושהי מדינה בעולם שראש מטה הוא המפקד? או שזה לא נראה לך משונה בכלל. צ'יף אוף סטאף איננו קומנדר. הוא ראש מטה, הוא פקיד הראשי. הוא פקיד הראשי של המפקד, הוא ראש המטה של המפקד. בארצות הברית, ראש המטות הכלליים, הוא העוזר המטה של נשיא ארצות הברית. נשיא ארצות הברית הוא מפקד העליון. ממש המשתמע שמדובר בירגות מירוקרטי לא משתמע לך כלום. תקשיב עד הסוף. עכשיו, מה שקרה, החיים צריכים לעשות את שלהם. עכשיו, המטה הכללי מעולם לא הבין באוויר, מעולם לא הבין בים. והסבא ראה של המטה הכללי אין שום כושר, הוא בקושר מסתדר עם חילות היבשה שלו. אז ניתנה אוטונומיה תקציבית למפקד חיל האוויר ולמפקד חיל הים.
המטה הכללי היה רודף אחרי התקציבים האלה ונותן חותמת גומי. מעולם, למרות שפורמלית הוא היה המטה הכללי של צה"ל, הוא מעולם לא היה קשיר לטפל לא בבעיות אוויר ולא בבעיות ים. לכן אני עשיתי דימוי של המבנה של צה"ל עד עצם היום הזה. זה משפחה, הסבא זה שר הביטחון, האבא זה הרמטכ"ל, היו לו שלוש בנות, היה לו את כוח האווירי, את הכוח הימי, את הכוח היבשתי. את הכוח הימי הוא חיתן עם מפקד חיל הים, אמר לו, זה האחוזה שלך, קבל מהסבא את התקציב, ואתה תדאג לי בעיות הים. חיל האוויר אמר אותו דבר, קח את הכוח האווירי, תתחתן איתו, יש לך אחוזה משלך, תדאג לעניינים האוויריים, אל תבלבל לי את הראש. וככה גדלו הדברים. עם השלישית, עם כוח היבשה, הוא התחתן בעצמו. הרמטכ"ל נשא אותה לאישה, ונולדו לה הרבה דבילים. הרבה ילדים דבילים נולדו לה. אתה שואל איך הסתיים הסכסוך? הסכסוך יכול היה להסתיים. אתה רוצה להקליט אותי? אנחנו מקליט כל הזמן. היא לא מדינת ישראל הייתה מדינה. יש לה בעיה. אבל היא יודעת שהיא צריכה את הגדה כשטח ריבוני, כי זה שטח טריטוריאלי חיוני. כדי לקיים פה מדינה בגודל מספיק, כדי שתתקיימו ההסכמים שהיא רוצה לחתום עם ירדן, שהיא מקיימת עם ירדן, עם מצרים ועם סוריה. אז היא צריכה להפעיל את צה"ל, ותוך יומיים לכבוש את הגדה, ולהגיד, חברים יקרים, חסל סדר, עכשיו יש לכם שתי ברירות. שתי ברירות. אם אתם רוצים להיות אזרחים שווי זכויות במדינת ישראל הריבונית, שזה שטחה הריבוני, ולהיות אזרחים נאמנים, שווי זכויות, בכל מה שקשור להיות אזרח ישראלי, תחתמו, אנחנו הולכים לבחירות. מי שלא רוצה ורוצה להישאר פה לגור, יקבל גרין קארד, אבל הוא לא ישרת, לא ישורת, לא יבחר ולא יבחר. כמו היהודים שיושבים על גרין קארד בארצות הברית. ומי שרוצה להילחם, הוא היה פנימי שלנו, נהרוג אותו. כמו שעשו הסורים לפתח, ולמורדים שלהם בצפון סוריה, וכמו שעשה המלך חוסיין לפתח בירדן. הרג מהם 10,000 איש. זה קל, זה אחת, שתיים אתה עושה, אבל בתנאי שאתה מפסיק להיות קהילה יהודית גזענית. אתה גזען, זה מה שמפריע לך לעשות. תגיד, אתה בדקת באיזה קיבוץ של השומר הצעיר אחרי 50 שנות דיבורים, דיבורים. כמה חברים ערבים יש בקיבוץ של השומר הצעיר? כמה? אפס? מה זה? זה לא מרשים אותך? למה אסור לגייס לחיל אוויר לקורס טייס אנשים שהם לא יהודים, אבל מותר לגייס יהודים מכל הסוגים והמינים? אתה יודע למה פרצה אינתיפאדה ב-95? הלא ערפאת התחיל אותה. שכחת? אתה מתכוון ב-95 או ב-87? מתי שהייתה אינתיפאדה הראשונה? 87. מי יצא לרחוב? פתח? לא. מי יצא? הילדים, הנערים של ה... מי הם? מי שלח אותם? הם יצאו מהבתים. ולמה? באותו שבוע פרס ביקר ודיבר עם חוסיין בלונדון. ופלט שיש אופציה ירדנית. כלומר, התברר להם שאנחנו לא רוצים אותם כאזרחים שווי זכויות בישראל. אנחנו מוכנים להחזיר אותם תחת שלטונו של המלך. וכשנודע להם שהם עתידים לחזור להיות תחת הנעליים של הליגיון, הם מרדו. אמרו, אם אתם לא רוצים אותנו כאזרחי ישראל, אתם לא מספחים אותנו, אתם רוצים להחזיר אותנו למלך? לא, אנחנו לא מוכנים. מה היה קורה לולא היה האיום הזה או השאיפה כביכול לחלוטנו? מה היה קורה עם הקהילה הזאת? קודם כל, מה היה קורה מתי? נניח... אם לא היה איום. כן, אם אחר הם אומרים, אנחנו רוצים שלום איתכם, הכל בסדר, אתם בסדר. ואנחנו ממשיכים לקיים את מדיניות האפרטהייד שלנו? כן. לא היה נגמר טוב. היה לנו מה שיש בצפון אירלנד. ועכשיו מה יקרה? אותו דבר. אם אנחנו נמשיך להפלות את התושבים הערבים שישארו בתוך הגבולות של הגטו, כמו שעשינו עד עכשיו, יהיה לנו צפון אירלנד. הם ירדו, בצדק. הם כבר היום מורדים. יהיה לך את צפון אירלנד פה, כי אתה נבלה. למה אתה מתייחס אליהם כאל מי שלא ראויים להיות שווי זכויות אצלך
בקהילה שלך. מילא במדינה. הפלאת אותם לרעה כל הזמן. אתה משתמש בהם, אתה נותן להם לחלק מהם להתגייס לצבא. הם מתים בשבילך, הם נהרגים בשבילך, ואתה בשבילך. אנחנו רוצים מדינה יהודית. מה זה מדינה יהודית? שמוק. על פי מי? על פי איזה יהודי? איזה הלכה יהודית? של הרב שח? אתה מדבר על מדינת היהודים. אני מדבר על מדינת היהודים. שאומנם הרצל חשב שהוקמה בקונגרס, אבל היא לא הוקמה בקונגרס. רימו אותו. הוא מת מוקדם מדי. במדינה נורמלית יכול להיות שאגודת ישראל תהיה ראש ועדת הכספים? כשמקור הסמכות שלהם זה בעצם גדולי התורה, או ש"ס? תאר לעצמך מדינה נורמלית שבה הגופים הפוליטיים שהם לשון המונזניים אומרים לך שהמדינה שלך שווה לתחת, הם לא מאמינים בה בכלל, ומקור הסמכות שלהם זה איזה רב? מה זה פה? זה מדינה זה? בסיום הרעיון פלד מותש ומתנשם בכבדות. אני לא יכול להתאפק ואני שואל אותו, מה היית עושה לו היית צעיר ב-30 שנה? הייתי מקים תנועת מרי, הוא יורה ללא היסוס. אין ציונות היום! אין! כשאתה בודק מה עשה הקונגרס הציוני הראשון, אין ציונות. הם לא, הם קוראים לעצמם ציונים. מה ההגדרה של ציונות על פי ה... על פי מה שאני למדתי בבית ספר? כן. הגדרת הציוני כפי שלימדו אותי, זה לשאוף להקמת מדינה ריבונית של יהודים בארץ ישראל, ולהזמין יהודים מהגלות, לעשות מוטציה ולהפסיק להיות יהודונים ולהיות ישראלים. אז השאיפה הזאת קיימת. זה שלא מוצאת לפועל, זה לא אומר... היא לא קיימת. הם לא מוכנים לשלם את המחיר בעד זה. צריך מחיר. אבל הם שואפים. הם לא רוצים... הם יכולים לשאוף, הם צריכים ללכת לטאבו לחתום. הם צריכים לחתום על איזה... אוקיי, זה לוקח זמן. אתה יודע מה, אין לכם זמן. הזמן שלכם הולך ותם. למה? או, זה מעניין אותי. למה הזמן הולך ותם? כי לאט לאט הנוער פה והדורות שגדלים מבינים שלא הכרח להתקיים כיהודים פה. אפשר להתקיים בתוך העם היהודי בחוץ, אפשר בכלל לעזוב את העם היהודי. עכשיו תדע לך, אם יש לך ילדים, הסיכוי היחידי בשבילם להישאר יהודים הוא לחזור בתשובה. אם הם לא יחזרו בתשובה ולא תקום פה מדינה עברית, חילונית ודמוקרטית, הם בסופו של דבר ימצאו את עצמם במדינה אחרת, לא דתיים, והם ייעלמו לתוך הרקמה החברתית של המדינות המערכות. וכבר 2-3 דורות הם יחליפו את השמות שלהם, ואתה לא תדע איפה הם בכלל. אם תקום פה מדינה עברית, חילונית ודמוקרטית, אז בעוד 100 שנה הצאצאים שלנו עוד ידברו עברית. והם לא יהיו דתיים. אבל יכול להיות מצב שהקהילה הזאת שאתה קראת לה מסגסגת 9.5, תמשיך לסגסג בסולם 9.5 עוד הרבה שנים, ואנשים יישארו כאן בגלל שזה נוח. אתה יודע מה? אין סיכוי כזה. למה אין סיכוי כזה? כמה זמן האמריקה ירצו לעשות אותך על הגב שלהם? כמה זמן היהדות העולם תרצה לטפל בבעיות שלך? כמה זמן? כמה זמן הנוער פה ירצה לשרת בצבא? ולראות כדורי גומי? ומה יעשו האימהות בשחור? הם יגרשו את הילדים שלהם מפה. הם רוצים חיילי שוקולדה. לא שמעת מה שהם רוצות? מה, אתה מתעלם מזה? לא, אני לא מתעלם. הם רואות שיש כל מיני גנרלים שלא יודעים מה שהם רוצים. אז הם אומרות, נכנסות לתמונה, אומרות אוקיי, מה שהם רוצים. אז הם שולחים אותם מפה. העסק הזה יתרוקן, יישארו פה רק המסכנים. אלה שלא מסוגלים לצאת החוצה, יישארו פה. והם יהיו עניי עירך. כמו היישוב היהודי תמיד בארץ ישראל. אבל זה מה שהיה בבית שני גם. זה נכון, זה מה שיקרה. העשירים והחכמים יעזבו, העניים יישארו, והם יהיו תלויים בנדבות, ויריבו על חלוקה, כמו שהיה בתחילת המאה. לזה אתה יכול לצפות. 4 חודשים לפני מותו, הטלפון מצלצל. מתי אתה בא להמשיך לצלם את הצוואה שלי? שואל בני פלד, בוטק את דרכו. בצביעות מאולצת אני אומר לו משהו כמו, אתה עוד תקבור את כולנו. אבל הפעם הוא לא טורח אפילו לגחך. שתיקה מכבידה, ואחריה, אתה מדבר עם יהודי זקן, לא נשאר עוד הרבה זמן. אז לא היה לי האומץ לשאול למי.
מזמן לא השתתפתי בתמונה הקבוצתית. העבר שעזבתי כבר עבר מבחינתי.